עידית סילמן. ביום שאחרי הודעתה של יושבת ראש הקואליציה עידית סילמן על פרישתה מהקואליציה, המערכת הפוליטית כמרקחה. בימינה עוד פיזרו מסרים כי הם מאמינים שסילמן תחזור בה וכי החלטתה אינה סופית, אלא שבצהריים הוציאה סילמן את ההודעה הבאה. החלטה על סיום דרכי בקואליציה הנוכחית היא ערכית, ולכן היא סופית. אני קוראת לחבריי בקואליציה ובסיעה להביא לידי ביטוי את עמדת רוב הציבור בישראל ולהקים ממשלה ציונית ולאומית בכנסת הנוכחית. הבוקר פרסמה העיתונאית איילה חסון כי בניסיון לעצור את הדימום ומחשש לעריקים נוספים שיבואו, מפלגת ימינה חצתה קו אדום נוסף שמי האמין שחבריה יגיעו אליו. מגעים עם הרשימה המשותפת שבתמורה להישגים כאלו ואחרים תספק רשת ביטחון לממשלת בנט לפיד. בינתיים המגעים והחיזורים מטעם האופוזיציה אחרי פורשים נוספים נמשכים במרץ, כשעיקר המאמץ והלחץ מופעל על חברי הכנסת ניר אורבך ואביר קארה מימינה. חזור הביתה, חזור למחנה היהודי, הלאומי, תפיל את הממשלה ותציל את מדינת ישראל. בליכוד טוענים כי מתקיימים מגעים גם עם גורמים מסיעות אחרות. כזכור, לאחר החלטת בנט להכריז על עמיחי שיקלי כפורש, אמורה ועדת הכנסת להתכנס לאחר הפסח, כשקולה של עידית סילמן החברה בוועדה לא נספר, והיא ככל הנראה לא תתמוך בו. הרוב של ימינה להשלמת המהלך עומד אם כן על חודו של קול. קולו של חבר הכנסת ניר אורבך שמתנדנד אפו, מה שמעמיד את המהלך כולו בספק גדול. המעבר של עידית סילמן לא משנה שום דבר, הממשלה הזאת לא נופלת. גם אם עוד שלושה ח"כים מימינה יעברו צד, זה לא מפיל את הממשלה. צהריים טובים. הבוקר בישיבת הממשלה, ראש הממשלה נפתלי בנט ניסה לשדר עסקים כרגיל והתעסק בענייני היום ובמצב הביטחוני שמוסיף גם הוא לערער את יציבות הממשלה. הנושא הפוליטי כלל לא הוזכר. גם שרת הפנים איילת שקד שמנע מחבריה למפלגה לערוק כבר בסוף השבוע שעבר, התעלמה מהעניין הפוליטי לחלוטין. הממשלה היום תחליט על עוד הקמת יישובים בנגב. היום חברי הכנסת עמיחי שיקלי ואביר קארה שבו ארצה ממולדובה, שם שהו במסגרת משלחת של איחוד הצלה, בטיסה נפרדת מחברי המשלחת. המטרה, להיות בארץ קרוב לזירת ההתרחשויות. באופוזיציה משוכנעים שגם אם האצבע ה-61 לא תושג עד סוף פגרת הכנסת בעוד כחודש, הממשלה הנוכחית שנותרה ללא רוב להעברת חוקים, לא תצליח להחזיק מעמד לאורך זמן, וכי ימיה ספורים.